ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. אנחנו כבר מתחילים את השיעור שלנו. אנחנו נמצאים בלילה של בדיקת חמץ, הלילה הנפלא שכולנו כבר באנו ועשינו כבר את מצוות הבדיקה. כמובן שזה גם אחת מהסיבות שהשיעור התאחר, אבל אנחנו עכשיו נבוא ונלמד את מה שבעצם אנחנו כעת חיה מחר ברגעים הללו. אנחנו נהיה בליל הסדר. ליל הסדר. למה קוראים לו ליל הסדר? בואו נעשה שיתופים, נפרסם את השיעור, שכולנו נבוא מוכנים לליל הסדר, בעזרת השם. ושלא נגיע לליל הסדר מבולגנים. שלא נגיע ללילה הכי מסודר מבולגנים. כמובן ניתן יהיה לשאול שאלות תוך כדי השיעור בנושאי ליל הסדר ופסח, שאלות הלכתיות או כל מיני שאלות, כל אחד איש לפי מעללו, כל אחד לפי מה שקשה לו וכואב לו ומסתבך לו, ולאו דווקא בענייני ליל הסדר והלכות הפסח, אלא כל שאלה כי יהיה לנו בקודש. אבל בעיקר השיעור הזה הוא על ליל הסדר, אז לכן כדאי למקד את השאלות דווקא על ליל הסדר. אנחנו נתחיל בעצם בסדר סימני ליל הסדר. סדר סימני ליל הסדר זה אומר, יש לנו את סימני הסדר שהם קדש, אורחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רחצה, מוציא, מצא, מרור, קורך, שולחן, עורך, צפון, ברך, הלל, נרצה. זה אומר שיש לנו סדר מסוים ללילה הזה. סדר מסוים שחכמים באו וקבעו לנו, חכמים באו ותקנו לנו, וזה בשביל שאנחנו נבוא ונדע איך להנהיג את עצמנו כבני חורין. וזה לכאורה הדבר הכי אבסורד בשפה המודרנית, בחיים המודרניים שאנחנו חיים אליהם היום. כי בדרך כלל, אם אתה רוצה להגדיר אדם בן חורין, מה זה בן חורין? עושה מה שבא לי, מה שבא לו, מה שבא לי בכל רגע, מה, אף אחד אין מי אומר לו מה תעשה, אין מי אומר לו מה תפעל, אף אחד לא מעניין אותו, הוא מצפצף על העולם. אתה אומר, זה בן חורין, זה איך בשפה של היום? הוא לא סופר אף אחד ממשבצת של דף חשבון. הבן אדם לא סופר אף אחד. מה אתה רוצה? תבוא תגיד לו מילים לא במקום, הוא לא סופר אותך. זה בדרך כלל הבני חורין. שהסטנדרטים של ה... 120, 121, אבל, והלאה. אבל אם אנחנו נבוא ונגיד, אתה יודע מה, בן אדם הוא בן חורין, הוא צריך לבוא וללכת לפי כללים. אלו, איזה מין, איזה מין? זה בן חורין? זה בן חורין? כל רגע מה להגיד, מה לעשות? אם אנחנו נשים לב ליל הסדר, זה הלילה שיש בו הכי הרבה הוראות. אז איזה מין בן חורין אנחנו? אסור לאכול חמץ. צריך לאכול מצה. השיעור לאכול מצה, גם זה. צריך ליטול ידיים לפני כן. צריך לשקול את הכל לפני כן, לדעת בדיוק כמה אתה צריך לאכול. צריך לאכול מרור. מי בא לו לאכול מרור? מה, אני כבשה? במיוחד אם הם אשכנזים, שאוכלים חרן, מסכן, זה... להסתכל עליו מפחיד. דרך אגב, תיזהרו מאוד לילדים לא לתת חרן מהחרן הזה. לא לתת חרן לילדים, זה מסוכן, זה מסוכן שאוכלו חס הילדים. וגם המבוגרים, כאן בארץ ישראל ודאי עדיף שאוכלו מרור, שאוכלו חסה ואשר החרין. אז מי רוצה לאכול חרין? במיוחד אם אדם אוכל מצות. עושים לו כאב בטן, קשים לו לעיכול. איזה מין בני חורין זה? תן לי עכשיו לנגב איזה פיטה ככה, פיטה ערבית עם שמן זית וזאטר עם לבנה. או, תן לי איזה משהו ככה, איזה צלעות כבש עכשיו, איזה קורבן פסח, מתאים לי. אבל אסור לעשות קורבן פסח. בלילה הזה אסור לאכול צלי. אסור לעשות זכר לקורבן פסח. אז מה עושים? מה עושים? לא אוכלים צלי, לא אוכלים מה שבא לנו. החג פסח זה החג שהכי פחות אפשר לאכול בו דברים. כל העוגות, כל הכינוכים, כל החמץ, כל הדברים הללו. יש כאלה מחמירים קטניות, ויש כאלה מחמירים גם זה, ויש כאלה מחמירים, חוץ מביצים ותפוחי אדמה מסכנים, אין להם כלום. אז איך אתה קורא לי
בן חורין. בלילה הזה אנחנו צריכים להראות להיות כולנו בני חורין. איזה בני חורין? זה הלילה עם הכי הרבה שעיבודים, הכי הרבה קשיים. חוץ מזה שזה חג, שאסור בו כמובן מכשיר חשמל, אסור טלפונים, אסור מצלמות, אסור זום, אסור פייסבוק, אסור טיק טוק, אסור כלום. לא מדליקים את האור. מותר לבשל, אם זה מאש לאש. שמים נר לפני היום טוב ומזה מעבירים. אבל מכאן עד לבני חורין, תגיד לי, מה הקשר שלנו לבני חורין? איזה בני חורין אלו? איזה בני חורין? זאת הנקודה שאדם שיבוא ויתבונן בזה, יגיד, אלו, זה אולי בני חורין שעושים לנו חורים בראש. זה חורים בראש, זה לא בני חורין. איך, אני מרגיש בן חורין? אני לא מרגיש שם בני חורין. במיוחד האנשים הצדקניות שלנו, שהשם ישמור אותם, תשאלו אותם עכשיו אם הם מרגישות בני חורין. יש איזו אישה עכשיו שיכולה להגיד, כן, אני מרגישה בת חורין? עם כל העבודה שעבדו והוציאו את הנשמה של החמץ, החמץ לא רוצה לבוא עד שנה הבאה. והשם, נשים צדקניות, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו, בזכותם עתידים להיגאל. הנשים מחמירות ובאות ועושות ומנקות. איזה בני חורין? יש כאלה מסכנים, מגיעות לליל הסדר? מה קרה? עושה כן. מה שתגיד לה, עושה כן. כן, כן. נרדמת, נרדמת מסכנה. למה? עבדה מפורים עד פסח, נרדמת, נרדמת בצורה כזאת. מה היא תעשה? כל כך עבדה קשה. איזה בני חורין, תסביר לי. איזה בני חורין. זאת הנקודה שאנחנו צריכים לבוא ולהבין. כדי להבין את זה, אנחנו נבוא ונלמד מה שחז"ל באו ואמרו. אין לך בן חורין אלא מי שיושב ועוסק בתורה. נחשוב לרגע. זה בן חורין? אדם שיושב ועוסק בתורה הוא בן חורין? תראה את החילוני הזה עם האופנוע והקעקועים. אופנוע ים, תופס גלים בשבת. עף על הים, עושה... הוא בן חורין, הוא המשוחרר. מה אתה אומר לי? זה האברך שיושב עם משכורת של 1,500 שקל, ולא כמו שמשקרים בתקשורת ואומרים שהאברכים מקבלים עשרות אלפי דולרים מהמדינה? זה בן חורין? הוא זה שיושב ועוסק בתורה? התשובה היא... שבן חורין זה לא אדם שעושה מה שבא לו. אדם שעושה מה שבא לו הוא לא בן חורין, הוא בהמה. הוא חתיכת בהמה. הוא פרה על שתי רגליים. פרה בא לדשא, מקבל את דשא. פר בא לו על פרה, מקבל פרה. פר בא לו להשתולל, בא לו לבעוט את זה שמעליו הוא עושה. רק מה, לפעמים קושרים אותו חזק, מאיימים עליו עם מכות, אז הוא קצת ילד טוב. אבל הטבע שלו, לפרוק, לפרוק כל עול. הוא לא מסוגל שמישהו יבוא וישלוט עליו ויגיד לו מה לעשות. רק מה, הוא מפחד לקבל מכות, אז הוא ככה, הוא פעם, הוא שם. אז אדם שבא ועושה מה שבא לי, מה שבא לו, בכל רגע הוא בהמה מודרנית. זה אחת מהסיבות שדרווין חשב שהגענו מהקופים. למה? דרווין לא הכיר מציאות כזאת, שמה זאת אומרת? אני צריך לבוא ולשלוט על התאווה שלי. הרי אני בסך הכל קוף מפותח, זאת אומרת, יש קוף, הקוף עצמו בא לו על הקופה. הולך, מתחיל איתה, לפעמים אונס אותה, לפעמים... למה? כי בא לו. אז גם האדם. האדם גם בא לו מה שהוא רוצה, הוא עושה את הדברים האלה. למה? כי מה זאת אומרת, אני קוף מפותח. זה בעצם תיאוריה דרווין, שלצערנו מלמדים את זה בבתי ספר חילוניים. אתם מבינים? הילדים שלכם מלמדים אותם את השטויות האלה, שהם לא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. שבעצם כל מה שהוא עושה, הוא סך הכל קוף מפותח, אז כמו שקוף מפותח, אי אפשר באמת לחנך אותו. אי אפשר. אפשר להעלף אותו. עם מכות, ועם מתנות, ועם דברים. אבל ברגע האמת, הטבע שלו לא יכול לשנות. לא יכול להשתנות. מספרים, הרמב״ם התווכח פעם עם החכמים הגויים במצרים. והם החליטו שהטבע אפשר לנצח אותו על ידי השכל. הרמב״ם אמר, השכל לא יכול לנצח את הטבע. הטבע חזק מן הכל. הם אמרו, אנחנו מוכנים להוכיח. הם תמיד התחרו על מנות הכבוד שהמלך היה נותן לרמב״ם, רופאו האישי, מלך מצרים. ובאמת, ביום הטקס הגדול, הסמינו את הרמב״ם, את המלך, את כל השרים, ואותה קבוצה של שרים, של חכמים, מאומות העולם, הביאו את הניסיון שלהם. היה זה חתול עם פפיון שחור, סינר לבן, מכנסון קצר, שלייקס על המכנסון, כובע יפה גדול שעליו כתוב, הטבע מנוצח
על ידי השכל. השכל מנצח את הטבע. מגע של כוסות גדול, שתייה בכל הכוסות, והחתול מהנדס, מהדס, טק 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 טק, הולך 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 הולך, עד שמגיע למלך. החתול, קדקידה, מניח את המגש, וואו, כזה דבר. הולך, מביא עוד מגש של עוגיות, טק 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 טק. כולם ראו, בונה, הטבע של החתול, השתולל, לרוץ. השכל של אותם שרים ניצחו את הטבע. הקדוש ברוך הוא עזר לרמב״ם, כי באמת בשעת לימודו, הרמב״ם למד, ופתאום עבר איזה עכבר. והעכבר הזה הפריע לו בלימוד. עד שהוא קפץ לתוך הקופסה טבק, הרמב״ם סגר את הקופסה עליו, ושכח מזה. עכשיו נזכר הרמב״ם בקופסה. פתח את הקופסה, הראה לו את העכבר. אותו חתול. זרק את הכוסות, זרק את העוגות, זרק את המגשים, ורץ במהירות אדירה לעבר העכבר. הוכיח הרמב״ם שהטבע לא יכול להשתנות על ידי השכל. ולצערנו זה מה שאנשים באים ואומרים, הלו, אני לא יכול לשנות את הטבע שלי. נולדתי עם משיכה לרצוח, נולדתי עם נטייה לנעוף, נולדתי עם נטייה מינית אסורה. אני לא יכול לשנות את הטבע שלי. זאת אומרת, אתה אומר, אני חתיכת פרה, אני חתיכת בהמה. אתה יודע מה? בוא לא נפגע בך. אתה אריה, בסדר? אבל אתה בהמה. המלך של אחרת, אבל אתה בהמה. אתה נשר, אין בעיה, אבל אתה עוף דורס. אתה לא האדם. אז אם אתה בהמה, אז אני שואל אותך, באיזה רשות אתה בא ומשתלט על הבהמות, משתלט על החיות? מה זאת אומרת? לכן חז"ל באים ואומרים שאדם שהוא לא בן תורה, אדם שלא לומד תורה, אדם שלא עושה מצוות, אדם שמנותק מחיי תורה לגמרי, אסור לו לאכול בשר. אם אתה כמו בהמה, אז מה פתאום? מה פתאום? באיזה רשות יש לך לבוא ולאכול בהמה? הרי אתה אותו דרגה. מה תאמר? שגם הבהמות באות ועושות את זה. בסדר? הבהמות, אבל לא מפותחות כמוך. אתה יכול להסתדר גם מדברים אחרים. אריה בדרך כלל לא יכול לאכול עגבניות. זה הטבע שלהם. אבל אתה, הטבע שלך לא לאכול בשר. גם אתה מבין שאתה לא חייב לאכול בשר. האריה את זה לא מבין. הרי לנו שבעצם האדם שהוא מחשיב את עצמו כבהמה, הוא מכניס את עצמו לפלונטר. ובאמת זה נוח מאוד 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 לחשוב. מאוד לחשוב ככה. כי פשוט אני לא... מה שאני רוצה אני עושה. אי אפשר אפילו להעניש אותי. אי אפשר להעניש אותי. מה תעניש? נסך הכל קוף מפותח. זאת הנקודה. באים חז"ל ואומרים לנו, אין לך בן חורין, אלא מי שיושב ועוסק בתורה. אדם שיודע שהעולם הזה דומה לפרוסדור, שהעולם הזה הוא בסך הכל, בסך הכל, מעבר לעולם הבא. ואם העולם הזה הוא בסך הכל מעבר לעולם הבא, אז צריך לבוא ולהשקיע במעבר, עדכן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. תכין, תסתדר לפני פגישה, אתה בא, אתה מסתדר, מסתדר את הזקן, מסתדר את הכיפה, בודק שהכל בסדר, שהאף במקום, שהעניבה במקום, שהכל בסדר, למה? בוא נעשה, לא יפניך, יש לי פגישה עם מישהו מיוחד, ואם זה עם מלך, בכלל אתה לחוץ. הלב שלך על 200. יהיה לך פגישה אחרי 120 עם מלך מלכי המלכים. האם אתה תהיה מוכן לפגישה? ואלוקים אומר, כך 70, 80, 90, 100, 120 שנה. תכין את עצמך לפגישה. תכין את עצמך. אל תבוא לי ותעשה לי בושות. ככה מבקש אבא שבשמיים. לצערנו אנשים לא מבינים את זה. אנשים אומרים, נולדנו כמו כל בעלי החיים. נולדנו כמו כל בעלי הכנף. רק אנחנו יותר מפותחים. אבל עדיין יש דברים שאנחנו לא יכולים לעמוד בהם. חושבים שאבא שבשמיים יבוא ויגיד לנו לעמוד ולעשות משהו שאנחנו לא יכולים לעמוד בו. זאת הנקודה הכי אבסורדית לצערנו באותם אנשים שמעדיפים לבוא ולהגיד, אנחנו לא יכולים, לא מסוגלים לשנות את זה כי זה הטבע שלנו, ולא מבינים מה זה היצור האלוקי הזה. כמה כוח יש לאדם, כמה כוח יש לנו בתור בני אדם, יצירי אלוקים. נמצאנו למדים שהרעיון הזה, שבחוץ קוראים לו האדם הזה לא סופר אף אחד, האדם הזה מצפצף על העולם, האדם הזה עושה מה בא לו, הוא לא בן חורין. האדם הזה מה הוא נקרא? חתיכת בהמה. אריה על שתיים, נחש על שתיים, סוסון על שתיים, כלבלב על שתיים, דולפין על שתיים. תבחר, יש הרבה
תעשה א', ב', ג', תבחר איזה עוד, ג', גמל, יצא לך גמל, אז אתה גמל על שתיים. לא משנה איזה חיה אתה. למה? כי אם אתה לא יודע לרסן את עצמך, אם אתה לא יודע לרסן את התאוות של עצמך, אתה בהמה מהלכת. אתה חתיכת בהמה. באים חזל ואומרים לנו, מגיע הלילה הקדוש הזה, שבזוהר הקדוש פרשת בו כתוב שאלוקים יורד עם המלאכים ונמצא עם כל עם ישראל, כל אחד ואחד במקומו. ואלוקים משמיים משקיף על בני האדם. לראות היש משכיל דורש את אלוקים. האם יש מישהו שרוצה ודורש אותו? שבליל הסדר באמת מחפש את רצון האלוקים? לא, רגע, תחממי לי תפתרות, לא מעניין אותו התחרוסת. שבאמת אכפת לו מאלוקים. לכן באים חזל ואומרים, תקשיב, הפגישה הזאת עם אלוקים צריכה להיות מסודרת, כמו פגישה עם המלך. לבוש יפה, אתה מתנהג כמלך, אם היה אפשר גם היה חצוצרות שמכריזים על בוא המלך. רק בחג אסור שום כלי נגינה. אבל אנחנו באים ושרים את ההלל, שרים אחד מי יודע, שזה מורה על אחדות הבורא התברך, שרים ומשבחים את בורא העולם הגדול והנורא, שהוא תקיף ובעל היכולת ובעל כל הכוחות כולם. אנחנו באים ומראים שהלילה הזה הוא הלילה שבעצם מראה לכל באי העולם, שהלילה המיוחד הזה, הלילה הנפלא הזה, הוא בשליטתו של בורא עולם, ומזה יוצא לכל השנה. כי עם ישראל היו במצרים תחת שלטון של המעצמה הכי גדולה. מה שעם ישראל עברו בשואה זה כהיינו כאפס לעומת מה שהיו במצרים. הן בבחינת הכמות והן מבחינת האיכות. זוועות, ניסיונות, שמדות, רציחות, הכל. במשך 210 שנים. ושם זה לא היה אפשר להביא איזה אטום אחד על הכל. שם זה לא איזה משהו שהיה צריך, כי הם היו כל כך חזקים בכוחות התאומה, הם היו יודעים לשנות את הכל. היית זורק עליהם פצצה, היו בכוחות התאומה, יכולים לשנות את זה. יכולים לשנות נתיב. כוחות תאומה גדולים ונוראים. שיודע מה זה כוחות תאומה, השם מרחם. שיודע והתעסק בכל הדברים הללו, זה אחד הדברים הנוראים. ולכן, מצרים באו ושלטו על גופם ועל נפשם ועל ממונם ועל רוחם של עם ישראל. ובא הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא בא ומצילנו מידם. מה זה מצילנו מידם? מתוך הידיים שלהם, מתוך, ממש ממש, כמו שאדם שמים לו ככה ידיים על הגרון, מתוך הידיים שלו באים ומוציאים אותו. ממש, מתוך הם רעים, באים לחלות אותנו. עם כל השמדות, עם כל האסונות, עם ישראל חי 3,300 שנה. אתם יודעים כמה זמן וכמה אפשרויות וכמה הזדמנויות היה לעם הזה כדי להיעבד מהעולם? זה לא רק לפני 75 שנה בשואה. זה לא. אין סוף צרות, שמדות, גלויות, אסונות, והעם הזה שורד. העם הזה שורד. לא, איך הוא שורד? איך הוא שורד? תסבירו לי, איך הוא שורד? בלי צהל. בלי ממשלה, בלי אטום. איך? רוב ככל תקופות עמנו, היינו תחת שלטון של אנשים שלא אוהבים אותם. איך אחד סיכם פעם את כל חגי ישראל? רצו להרוג אותנו, לא הצליחו, בואו נאכל. זה היה על פי הבדיחותה. אבל זה אמת, רצו להרוג אותנו. כל הזמנים שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. ואנחנו מגיעים בלילה הזה, מכריזים קבל עם ועדה. אין לנו רק את בורא עולם. אין לנו שום דבר אחר. לא ממשלה, לא כוח, לא שלטון, לא אטום, לא כלום. יש לנו את בורא עולם אחד יחיד ומיוחד, שהוא תקיף ובעל היכולת ובעל כל הכוחות כולם. והוא אדון הנביאים, והוא אבי אבות הנבואה, אבי אבות הקדושה, אבי אבות הכוח, אבי אבות כל מה שאנחנו מכירים. הוא המקור של הכל. הוא עילת העילות וסיבת הסיבות. כל מה שקורה בעולם קורה מחמתו. אין משהו אחר, אין כוח בעולם שיכול לבוא בלעדי רצונו של הבורא. ואת זה אנחנו צריכים לבוא ולהשתית לדור העתיד, לילדים הקטנים שלנו. והגדת למנך, לבנך ביום ההוא למור,
בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. זה התורה, זה המצוות. אדם עושה מצוות בלי ללמוד תורה. הוא לא מבין מה הוא מפסיד. הוא לא מבין מה הוא מפסיד. כמה כוח יש בתורה, כמה קדושה יש בתורה. חז"ל אמרו, אדם שרוצה להינצל ממלחמת גוג ומגוג, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. לא מספיק רק מצוות. זאת הנקודה שאנשים לא מבינים. הוא אומר, יאללה, אני שומר מצוות, מספיק, מה אתה רוצה? שיעורי תורה כל יום? הגזמת. תן לי לראות עכשיו הישרדות. תן לי לראות איזה האח הגדול, האח הקטן. אתה מבזבז את החיים שלו. על מה? על סרטים, על שטויות. תבין מה אתה עושה עם החיים שלך. לא גדלת מגיל 3, אז ראית סרטים קטנים, אחרי יום אתה רואה סרטים גדולים, אבל זה אותו פטה מורגנה, זה אותו דמיון. מה אתה עושה עם החיים המציאות שלך? האם אתה יכול להשתחרר מהכבלים הללו של המזיקים, של כוחות התנומה, של היצר הרע, שהופכים אותך למשובד הכי גדול? אם אתה לא יכול, לא יכול להשתחרר, סימן שאתה עדיין בן חורין. אתה עדיין לא בן חורין. אתה עדיין תחת שלטון זר ומוזר, שלטון ששונא אותך, שלטון שמחפש ברעתך, שלטון של היצר הרע שחזל אמרה עליו בבבא בתרא בדף ט"ז, הוא יצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות. היית מקבל עצה ממחבל שרוצה להרוג אותך? רגע לפני שהוא דוקר אותך, אומר לך, תקשיב, תשמע לי, אל תשקיע במשכנתא שם ושם. למה? אומר, שם הם לא טובים, בנק הבועלים לא טוב. אתה שומע ממנו את זה. אתה רוצה לרצוח אותי, נשמע ממך עצה? יצר הרע הוא השטן, הוא מלאך המוות, רוצה להרוג את הבן אדם. אז איך אתה שומע ממנו עצה? לך לשם לדיסקוטק, בגלל שאין לו ניב ערבי. לך תעשה חטאים, תעשה עוונות. זה לא אתה, זה היצר הרע שלך. בלילה הזה של ליל הסדר, אנחנו רוצים להראות קבל עם ועדה שאנחנו מתנתקים מכל הדברים הללו. מכל התאוות, מכל העניינים. בני חורין אנחנו. בני חורין מראים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מאמינים בני מאמינים, שאתה זה שהצלת את עם ישראל ממצרים, ואתה זה שגאלת אותנו בכל השיבודים, בכל הגלויות, בכל הזוועות. זה שקמה המדינה כאן זה לא נס? זה שניצחנו במלחמת ששת הימים זה לא נס? כמה מחדלים היו בששת הימים? תשמעו שיחה מדהימה של הרב יוסף בן פורת על הניסים בששת הימים, אתם לא תאמינו. כל המחדלים שהיו כאן ביום כיפור, ואנחנו עדיין חיים. בסוף, עם כל העבדות, כל הדברים, אבל חיים. ניצחנו, ברוך השם. זה לא נס. זה לא נס. זאת הנקודה שכל אחד ואחת צריכים לדעת. הלילה הזה הוא לילה של סדר. תתחיל לעשות סדר עם החיים שלך. תתחיל לעשות סדר. תקדש את עצמך. תרחץ את עצמך. מכל הטומאות. מכל התינופות, מכל הזוועות שעבר האדם מאז היא אותו אדם. ואם האדם יקדש את עצמו וירחץ את עצמו, שזה קדש ורחץ, יזכה לכרפס. מה זה כרפס? כרפס זה 60 פרך, ככה אומרים המפרשים. סמך זה 60, פרך זה אותיות של הכרפס. הסמך מורה על ה-60, 60 ריבו. זה 600 אלף של אנשים שעבדו בפרך. אתה רוצה לחצוץ בינך לבין שיעבוד, לא משנה של מי, למס הכנסה, לעבודה, לתאוות. כרפס יחץ. אתה רוצה לחצוץ בינך לבין הכרפס, שזה תכלית השיעבוד. 600 אלף אנשים שהיו משובדים בגופם, רוחם ונפשם. תעשה קדש ורחץ, יזכה לכרפס יחץ. אבל לא מספיק רק קדש ורחץ. צריך מגיד, להגיד דברי תורה. להגיד דברי תורה, דברי קדושה. לדבר ולספר בניסי השם. וגם אם יבוא אליך היצר הרע ויתמה אותך ויכשיל אותך, רחצה, תרחץ את עצמך, תמשיך הלאה, תחזור בתשובה. ומה עם בן אדם לחברו? מוציא מצה, תוציא את המריבה ממך, מצה זה מריבה. בלי כעסים, בלי קפדות, בלי כלום. וגם אם לאדם יש חיים קשים,
אמרו חז"ל, החסיד צהלתו בפניו ועצבו בליבו. הוא לא מתלונן. מרור כורך. הוא לוקח את המרור, כורך אותו, עוטף אותו, שאף אחד לא יראה. אף אחד לא יראה, אף אחד לא צריך לסבול בגלל שאתה סובל. אז האדם יזכה לשולחן עורך צפון. שולחן עורך בשמיים, יערכו לפניו שולחן. צפון זה מה שמוצפן ומחכה לו. יזכה לברך ברכות בעולם הזה. הלל, כל השונאים שלו יעללו אותו. והוא יהיה נרצה להשם. זה הלילה שאנחנו צריכים לבוא ולעשות את ליל הסדר. לסדר את החיים שלו. להיות מוכנים לסדר האלוקי. ויהי רצון שנזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן ואמן. תודה רבה.